פרק ב' ובשנת שתיים למלכות נבוכדנצר חלם נבוכדנצר חלומות, ותתפע עם רוחו, ושנתו נהייתה עליו. ויאמר המלך לקרוא לחרטומים ולאשפים ולמכשפים ולכסדים להגיד למלך חלומותיו, ויבואו ויעמדו לפני המלך. ויאמר להם המלך, חלום חלמתי, ותיפע עם רוחי לדעת את החלום. וידברו הכסדים למלך ארמית, מלכה, לעלמין חי, אמר חלמה לעבדך, ופשרה נחווה. ענה מלכה ואמר לחסדאי, מילתה מיני אסדה, הן לה תהודעונני חלמה ופשרה, הדמין תתעבדון, ובתיכון נבלי יצמון. והן חלמה ופשרה תהחבון, מתנן ונבזבה ויקר סגי תקבלון מן קודמי, להן חלמה ופשרה החבוני. ענות תניינות ואמרין, מלכה חלמה ימר לעבדוהי, ופשרה נהחווה. ענה מלכה ואמר, מן יציב ידע ענה די עידנה אנטון זבנין, כל כובל די חזתון, די אסדה מיני מילתה. די הן חלמה, לא תהודעונני, חדה היא דתכון, ומילה חדווה, ושחיתה, היז דמינטון, לממר קדמי, עד די עידנה ישתנה, להן חלמה אמרו לי, ואינדע די פשרה, תהחבונני. ענו חסדאי קודם מלכה ואמרין, לא איתי אנש על יבשתה, די מילת מלכה יוכל להחוויה. כל כובל די, כל מלך, רב ושליט מילה חידנה, לא שאל לכל חרטום ואשף וחסדאי. ומילתה די מלכה, שאל יקירה, ואחורן לא איתי די יחווינה. קודם מלכה, להן אלהין, די מדרהון, עם בשרה, לא איתוהי. כל כובל דנה מלכה, בנס וקצף סגי, ואמר להובדה לכל חכימי בבל. ודתה נפקת, וחכימיה מתקטלין, ובעוד דניאל, וחברוהי להיט כתלה. בדיין דניאל הטיב עתה, ותאם לאריוך רב טבחיה די מלכה, די נפק לקטלה, לחכימי בבל. ענה ואמר לאריוך שליטה די מלכה, על מה דתה מהחצפה מן קודם מלכה? עדיין מילתה, הודע אריוך לדניאל. ודניאל על ובעה מן מלכה, די זמן ינתן לה, ופשרה להחוויה למלכה. עדיין דניאל לביתה אזל, ולחנניה מישאל ועזריה חברוהי מילתה הודע. ורחמין למבעה מן קודם אלה שמיה, על רזה דנה, די לה יהובדון דניאל וחברוהי עם שאר חכימי בבל. עדיין לדניאל בחזבה די לליה רזה גלי, עדיין דניאל בריך לאלה שמיה. ענה דניאל ואמר, להווה שמהדי אלה, מברך מן עלמה ועד עלמה, די חוכמתה וגבורתה די להי. והוא מהשנה עידניה וזמניה
מהעדי מלכין ומהקם מלכין, יהב חוכמתה לחכימין, ומנדעה לידעי בינה. הוא גלה עמיקתה ומסתרתה, ידע מה וחשוכה, ונהורה עמה שרה. לך, אלה אבהתי, מהודה ומשבח ענה, די חוכמתה וגבורתה יהבת לי, וכען הודעתני, די ועינה מנך, די מילת מלכה הודעתנה. כל קובל דנה דניאל על אריוך די מני מלכה, להובדה לחכימי בבל, אזל וכן אמר לה, לחכימי בבל אל תהובד. העלני קודם מלכה, ופשרה למלכה אחבה. עדיין אריוך, בהית בהלה, הנעל לדניאל קודם מלכה, וכן אמר לה, די השכחת גבר מן בני גלותה די יהוד, די פשרה למלכה יהודה. ענה מלכה ואמר לדניאל, די שמה בלת שצר. האיתך קהל להודעותני חלמה די חזת ופשרה? ענה דניאל קודם מלכה ואמר, רזה די מלכה שאל לחכימין, אשפין, חרטומין, גזרין, יכלין להחוויה למלכה, ברם איתי אלה משמיה גלי רזין, והודע למלכה נבוכד נצר, מה די להווה באחרית יומיה? חלמך וחזבי רשך, על משכבך דנהו. אנט מלכה, רעיונך על משכבך, סליקו, מה די להווה אחרי דנה, וגלה רזיה, הודעך מה די להווה. וענה לב וחוכמה די איתי בי, מן כל חיה רזה דנה גלי לי, להן על דברת דפישרה למלכן יהודעון, ורעיוני לבבך תנדע. אנט מלכה חזה הוויתה, ועלו צלם חד סגי, צלמה דיקן רב וזיווה יתיר, כאם לקובלך ורווה דחיל. הוא צלמה רשה די דהב תו, חדוהי ודרעוהי די חשף, מעוהי וירחתה די נחש. שקוהי די פרזל, רגלוהי מנהן די פרזל, ומנהן די חשף. חזה הביתה עד די התגזרת אבן די לה ודיין, ומחה לצלמה על רגלוהי די פרזלה וחספה והדקת הימון. בדיין דקו חחדה פרזלה, חספה נחשה, כספה ודהבה, והבו כעור מן אידרי קית, ונשא הימון רוחה, וכל אתר לה השתכח להון, ואבנה דמחת לצלמה, הבת לתור רב, ומלט כל ארעה. דנה חלמה, ופשרה נאמר קודם מלכה. אנט מלכה מלך מלכיה, די אלה שמיה מלכותה, חיסנה ותוקפה ויקרה יהב לך. ובכל דין דיירין בני אנשה, חבת ברה ועוף שמיה, יהב בידך והשלטך בכל להון, אנט הוא רשע די דהבה. ובוטרך תקום מלכו אחורי ארע מנך, ומלכו תליטאה אחורי די נחשה, די תשלט בכל ארעה. ומלכו רביעה, תהווה תקיפה כפרזלה, כל קובל די פרזלה, מהדק וחשל כל לה,
וכפרזלה דין מרע, כל אילן תדיק ותרוע. ודי חזיתה רגליה ואצבעתה מנהן, חשף די פחר, ומנהן פרזל מלכו פליגה תהווה, ומן נצבתה די פרזלה להווה בה, כל כובל די חזיתה פרזלה מערב בחשף תינה. ואצבעת רגליה מנהן פרזל ומנהן חשף, מן קצת מלכותה תהווה תקיפה, ומנה תהווה תבירה. ודי חזית פרזלה מערב בחשף תינה, מתערבין להבון בזרע אנשה, ולה להבון דבקין דנה עם דנה, החדי פרזלה לה מתערב עם חספה. וביום ההון די מלכיה, אין נון יקים אלה שמיה, מלכו די לעלמין, לא תתחבל, ומלכותה לעם אחרן לא תשתביק, תדיק ותאסף כל אילן מלכבתה, והיא תקום לעלמיה. כל כובל די חזיתה, די מיתורה התגזרת, אבן דילה ודיין והדקת פרזלה, נחשה, חספה, כספה ודהבה, אלה רב הודע למלכה, מה די להווה אחרי דנה, ויציב חלמה ומהמן פשרה. בדיין מלכה נבוכד נצר, נפל על אמפוהי, ולדניאל סגיד, ומנחה וניחוחין אמר לנסח עלי. ענה מלכה לדניאל ואמר, מן קשות די אלה החון הוא אלה אלהין, ומראה מלכין וגלה רזין, די יחלת למגלה רזה דנה. עדיין מלכה לדניאל רבי, ומתנן רב רבן סגיען יהב לה, והשלטה על כל מדינת בבל, ורב סגנין על כל חכימי בבל. ודניאל בעה מן מלכה, ומני על עבדתה די מדינת בבל לשדרך, משך ועבד נגו, ודניאל ביטרע מלכה.